חזרנו בשמחה, אני מקווה, כי אנחנו עוסקים בנחמיה, ורק שכחתי לומר שאנחנו באמת, השיעור מיועד לתלמידי 3 ו-5 יחידות שמתכוננים ולומדים, אז באמת שיהיה לנו בהצלחה. והחלק השני של השיעור שלנו, נחמיה בירושלים, הוא קיבל רשות מהמלך, ארתחשסתא, ואפילו ציוד, ואפילו חיל ופרשים, והוא אפילו בונה מחצית מהחומה, זה השיעור הבא שלנו. נתחיל. הנה, מגיע לירושלים ופועל לבניית החומה, וכאן אנחנו נראה כ6 נושאים. הסיור החשאי שעורך נחמיה בהגעתו לירושלים. מדוע צריך להיות בסוד? הרי הוא שר המשקים, הוא בא בשליחות המלך, למה בחשאיות? 2, התמודדותו של נחמיה עם מתנגדיו מחוץ צרי יהודה ובנימין, אלה שמוזכרים בעזרה ד' והזכרנו אותם ביחידה הקודמת, והתמודדויותיו של נחמיה עם המנהיגים ביהודה, בירושלים. כנראה שחנני והנציגים שבאו מירושלים זה לא כולם, יש מפלגות שונות בירושלים, ויש מנהיגים ביהודה שצריך לרכוש את האמון שלהם, הם לא בטוח שהם יסכימו. 4, גיוס העם למעורבות בבניית החומה, ובנייתה עד למחציתה. ויחסם המזלזל של סנבלת וטוביה לבניית החומה. מי הם סנבלת וטוביה? עוד נראה בהמשך. והצלחתו העצומה של נחמיה בסיוע הקדוש ברוך הוא, אל מול הצרים מחד מבחוץ, והעם פנימה מאידך. באמת, מנהיג יוצא מן הכלל. אז אנחנו עוברים לפסוקים. הנה פרק ב', פסוקים יוד כף, בואו נראה. וישמע סנבלת החורני, הוא אחד מהאנשים מצרי יהודה ובנימין, אלה שנקראים הקוטים, אלה שהביאו אותם 200 שנה קודם, על ידי אשור, כשהם הגלו את 10 השבטים. והם גם עבדו את הקדוש ברוך הוא, אבל גם עסקו באלוהים הקודמים שלהם, והם לא התקבלו לתוך עם ישראל, עם כל רצונם. אז סנבלת החורני, כן, יש לנו את מחנה חורון שנמצא מתחת להר ברכה היום, שזה משמר לנו את סנבלת החורני. השומרונים יושבים שם באזור שכם, הר גריזים. אז בכל אופן, סנבלת החורני וטוביה העבד האמוני. מי זה טוביה העבד האמוני? חלוקים המפרשים בעקבות חז"ל, מי הוא בדיוק? האם הוא באמת איזשהו שליט גוי מאמון? מאזור ירדן של ימינו, מרבת עמון, או שהאם מדובר פה ביהודי, עם בנישואי התערובת, ואותו דבר שמלאכי ועזרא ונחמיה יפעלו כל כך קשה כנגד נישואי התערובת. אז מי זה בדיוק טוביה עבד? עבד זה עבד למלך, זה דרגה גבוהה, שהוא בא מעמון. ויראה להם רעה גדולה, אשר בא אדם לבקש טובה לבני ישראל. הסנבלת החורני וטוביה העבד האמוני, רע להם מאוד שמגיע נציג של המלך בדרגה גבוהה לבקש טובה לבני ישראל. ואבוא אל ירושלים, והיה שם ימים 3, מתאר נחמיה, ממשיך את היומן האישי, את המסע האישי שלו, זה ספר מיוחד מאוד בכל ספרי התנ"ך. זה אפילו לא כמו קהלת בספרות החוכמה, שגם שם השפה היא אישית וחיפוש החוכמה והדרך. כאן זה ממש מסע אישי של מנהיג, ואולי בסוף יתגלה לנו גם למה הוא צריך לספר את זה כמסע אישי. בכל מקרה, ממשיכים בסגנון המיוחד של נחמיה. ואבוא אל ירושלים, ואהי שם 3, ימים 3. ואקום, לילה, אני ואנשים מעט אימי. שמים לב על הביטוי המנחה, על מדוע הדגשתי כאן את הצבע הכחול. זה הפעלים שהוא עושה, שהוא פועל בהם, זה בצבע הכחול, הכחול הבהיר. אז שוב, ואבוא אל ירושלים והיה שם ימים 3, ואקום לילה, אני ואנשים מעט עימי, עם כל השרי חיל והפרשים שבאו איתו, הוא לקח מתי מעט איתו, ולא הגעדתי. לאדם מה אלוהי נותן לליבי לעשות לירושלים. שימו לב, נחמיה לא פועל, ממש מזכיר את דוד המלך, לא פועל כלום בתחתונים בלי שהוא מרגיש שיש לו תסייעתא דשמיא.
ולא הגדתי לאדם מה אלוקיי נותן אל ליבי לעשות לירושלים. ובהמה אין אימי, כי אם הבהמה אשר אני רוכב בה. פסוק י' ג' ואצאה ושער הגאי, זה לא שער הגאי שלנו, זה שער הגאי שהוא בחומות של עיר דוד. ואצאה ושער הגאי לילה אל פני עין התנין ואל שער האשפות. האם זה מול שער האשפות שלנו? לא יודעת. ויהי שובר בחומות ירושלים, אשר הם פרוצים. תזכרו את החומת ירושלים מפורצת, ושעריה הוקלו באש של פרק א', ושעריה הוקלו באש, חזרנו לפרק א'. אז מה נחמיה עושה עם מעט האנשים שאיתו בלילה? שובר בחומות ירושלים עוד יותר? בפסוק י' ד', ויבור אל שער העין, שער המים, אולי זה ליד הגיחון, ליד מעיין השילוח, ואל בריכת המלך, ואין מקום לבהמה לעבור תחתיי. בריכת המלך של עיר דוד, בריכת ירושלים. זה מקום צר מאוד כנראה. פסוק תדווה, והי עולה ונחל לילה, והי שובר בחומה, ואשוב ואבוא בשער הגיא, ואשוב. הוא כנראה גומר סיבוב שלם שהוא עושה אותו, בין החומות יורד, עולה, אשי מסביר לנו, מדוע שובר נחמיה את החומה? פתאום לשבור, מספיק כבר שהיא שבורה, ושעריה הוקלו באש, כנראה על ידי צערי יהודה ובנימין, ואלה שראה להם מאוד שטוב לעם ישראל. אז הנה רשי, פסוק י"ב, ובהמה אין עימי. הם הלכו לשבור ולהפיל חומות העיר בלילה, ולהרבות פרצותיה, למען יהיו בני העיר למחר, להוטים ומסכימים בעצה אחת עם נחמיה לבנות חומות העיר. וכן מוכיח המעשה בתוך הפרשה. כך רשי מסביר לנו כל כך יפה, למה לשבור עוד? כדי שלא יהיו כאלה שיגידו, לא, זה בסדר, זה בנוי מספיק, בואו נסתפק בזה. לא, שברו עוד יותר ועוד יותר, כדי לאלץ גם את היהודים שרוצים להישאר במה שקיים, להבין שחייבים לתקן. כך מסביר רשי על פי הפסוקים בהמשך. הנה פסוק תזיין, והסגנים, תראו, הכותרת היא נחמיה משכנע את ראשי העם לבנות את החומה. פסוקים תז עד י"ח. והסגנים לא ידעו אנה הלכתי, ומה אני עושה. הסגנים, האנשים ככה בדרגה גבוהה, אני לא יודעת אם זה סגן בצהל, אבל בכל זאת. וליהודים ולכהנים ולחורים ולסגנים, זה דרגות גבוהות של תפקידי רשות, וליתר עושי המלאכה, עד כן לא הגדתי. נורא משונה. ואז בפסוק י"ז, וכאן שמתי גם מספרים, ואומר עליהם, עכשיו למנהיגים, אחד, אתם רואים הרעה אשר אנחנו בא ואשר ירושלים חרבה ושעריה נצטו באש? מי כמוכם יודע כמה שפרצו בחומות ושרפו את השערים? מה אני מציע? לכו ונבנה את חומת ירושלים, ולא נהיה עוד חרפה. שימו לב עד כמה נחמיה, לא נשאר המשקה למלך שבא מבחוץ וזה חוצניק. הוא לא חוצניק, הוא יהודי שמרגיש את כאבה של ירושלים, והוא מרגיש מזוהה עם תושבי ירושלים והעולים והנמצאים, אפילו אלה שעלו כבר 60-70 שנה לפניו. הרי הצהרת כורש הייתה הרבה שנים לפניו. לכו ונבנה את חומת ירושלים, ולא נהיה עוד חרפה. לא יהיה כאן חילול השם, ביזיון של עם ישראל, זה חילול השם. ולא נהיה עוד חרפה. הנה פסוק י"ח, ואגיד להם, לא רק את הצד הזה של באמת החרבות של שערי ירושלים, והביזיון, חילול השם, אלא אשר יד אלוקיי אשר טובה עליי. חבר'ה, יש לנו סייעתא דשמיא. ואיך מתבטאת עשיית הדשמיה, איך הקדוש ברוך הוא מסייע לנו? הנה, הנקודה השלישית, אהב דברי המלך אשר אמר לי, הנה רשות המלך בידי, וזה שיש לי תפקיד נכבד לעשות את הדברים, הכל בזכות הקדוש ברוך הוא, יד אלוקיי אשר היא טובה עליי. ולמה הוא גורם להם? כשהוא אומר להם את שלוש הנקודות האלה, תראו את הביזיון של החומות החרבות והפרוצות האלה, ותראו שהקדוש ברוך הוא מסייע בידינו, והנה הרשות מהמלך. ויאמרו המנהיגים והעם, נקום ובנינו, ויחזקו ידיהם לטובה.
כמה נחמיה מעורר את הרוח הפנימית מהזוויות השונות שהוא פועל בהם. אבל הוא צריך להתמודד בשני הפסוקים הבאים מול החבר'ה מבחוץ, מול סנבלת החורני, שאמרנו שזה מצפון, שזה באזור של שכם, באזור של מחנה חורון של היום, וטוביה עבד מאמון במזרח, וגשם, מי זה גשם? איזה שם זה גשם? כן, יש לי בת בשם אתר. אז זה גשם שנמצא בערב, בדרום, כיוון ערב הסעודית, גשם בא מערב, בדרום, מה אכפת להם בכלל? אבל מסתבר, וישמע סנבלת החורני, ואת הפסוק יוטט, וטוביה עבד, עבד למלך, האמוני, וגשם הערבי, והלעיגו לנו, והבזו עלינו, ויאמרו, מה הדבר הזה אשר אתם עושים? העל המלך אתם מורדים? זאת אומרת, שהם ניסו להגיד שכל הבנייה המתחדשת הזאת, האם זה מרד בארתחשסתא? אנחנו נכתוב כתבי שטנה? אנחנו נוציא אגרות שיעצרו את זה. העל המלך אתם מורדים? ובפסוק כף, נחמיה עומד מולם בפרץ, ואשיב אותם דבר ואומר להם, הכל בשם השם, אלוהי השמיים, הוא יצליח לנו, הוא מלכנו, הוא יצליח לנו ואנחנו עבדיו. רק נזכיר לעצמנו שגם כורש מלך פרס דיבר, השם אלוקי השמיים נתן לי את הזכות לתת לכם בעצם את הרשות לעלות לירושלים ולבנות את המקדש, ונחמיה משתמש באותה לשון. ואומר להם, אלוהי השמיים, הקדוש ברוך הוא יצליח לנו, ואנחנו עבדי הקדוש ברוך הוא, נקום ובנינו, ולכם אין חלק. וצדקה. מה זה צדקה? זה החסד האלוקי לבנות בירושלים, את הזיכרון בירושלים. כאן הוא לא מפרט להם שזה עיר קברות אבותינו. זאת זכות שלנו. זה קיבלנו מהקדוש ברוך הוא, וכמובן הוא מתנסח בצורה שמזכירה את הצרת כורש, שדיבר בשם השם, כדי לעצור אותם. ונקום ובנינו, וכמובן הוא בכלל לא מתרגש מהם, והוא יוצא מול שלושת צרי יהודה ובנימין האלו. זה נחמיה. ואנחנו עוברים שוב לאותם צרי יהודה ובנימין, ואנחנו נזכרים בהם מעזרה פרק ד', אותם סוכים שראינו גם ביחידה הקודמת מעזרה ד', הנה, הם באמת רוצים לעשות לנו הרבה דברים רעים ולעצור לנו את הבנייה. וכנראה גם אחרי שהבית כבר בנוי, הם מנסים לעצור. בכל מקרה, נחמיה, נקום ובנינו. בואו נראה איך הוא מארגן את בניית החומה. הרי שלושת הצרים האלה לא ישקטו ולא ירגעו. מה הולך להיות כאן? הנה. אז אנחנו רואים איזושהי תמונה שאתם לא יכולים לראות אותה בברור, ברור שזה מצגת לא ברורה. אלה הפסוקים הבאים של פרק ג', אבל רציתי בכל זאת שאתם תראו איזשהם צבעים מודגשים. ובצבעים המודגשים אתם יכולים לראות שהמילה ויבנו, בנו, בנה, בנו, בנו, יבננו, מופיע כמה וכמה פעמים באדום. יותר פעמים אתם יכולים לראות את המילה החזיק, החזיקו, החזיק, החזיק, החזיקו, אפשר לספור הרבה יותר פעמים. וגם ניסיתי ככה לחדד את השערים, יש פה איזה 8-9 שערים, לא משנה כרגע, השפורט, שער העין, שער הדגים, כל מיני שערים שמוזכרים פה, וחשוב לראות שהוא, הבנייה מתחילה בשער רצון, הפסוק הראשון, ופסוק למדבט, היא גם מסתיימת בשער רצון. כן, ובין עליית הפינה לשער רצון, החזיקו הצורפים והרוכלים בפסוק למדבט. רציתי עוד שתציצו על מילה אחת, אולי חשובה, בצבע תחלת. יש שם בפסוק ג' קרוהו, קרוהו, שוב התקרה, ויעמידו תלדותיו, ויש גם בפסוק, קשה לראות את זה, בפסוק ח', יש שם פסוק, ויעזבו ירושלים עד החומה הרחבה. מה וזה ויעזבו ירושלים עד החומה הרחבה? לא עוזבים את ירושלים, זה מלשון לעזור, לעזור לירושלים ולבנות את עד החומה הרחבה, ולחבר בין השערים, 8-9 שערים, להתחיל משער רצון ולמלט, לסיים בשער רצון, ושימו לב בתחתית העמוד, מה זה המילה החזיק?
מסביר דעת מקרא, החזיק זה חיזק ותיקן. הרי הייתה חומה, אבל היה צריך לחזק ולתקן. חלק לבנות, חלק לחזק ולתקן. אז בואו באמת אנחנו נחדד לעצמנו איך, איך העם נענה להנהגה המיוחדת הזאת של נחמיה בבניית החומה. אז לקחתי כאן באמת רק שלושה פסוקים מתוך מה שראינו, ואתם רואים, מעל שער הסוסים החזיקו הכהנים איש לנגד ביתו, ואחריו החזיק צדוק בן אימר נגד ביתו, ואחריו החזיק שמעיה בן שכניה שומר שער המזרח, ואחריו החזיק חנניה בן שלמיה וחנון, החזיק נגד נשקתו. מה זה? החזיק, ולא רק בנה או בנו, זה התיקון של החומה. ותראו איזה דבר מקסים. נגד ביתו, איש לנגד ביתו, נגד נשקתו, זה לשקתו. כן, יש כאן שייכות ושותפות של אנשים על הבית שלהם, כמו השומרים ביישובים. זה משהו מאוד חזק. עכשיו, מה זה... מה היה לנו כאן? הנה יש לנו, סליחה, דילגתי על מצגת. הנה לנו פסוק למד גימיל. ואי כאשר שמע סנבלט, כי אנחנו בונים את החומה, ואי חרלו, ויכעס הרבה, וילעג על היהודים, ויאמר לפני איכה, בחיל שומרון, ויאמר, מה היהודים המללים, הללים עושים? היעזבו להם, היזבחו, היחלו ביום, היחיו את האבנים הערמות האפר בהם השרופות. וטוביה המוני מצטרף אליו אצלו, ויאמר, כמה שרם בונים אם יעלה שועל ופרת חומות אבניהם? רשי אומר, מה הם חושבים שעובדי הכוכבים יעזבו ויניחו להם לבנות? ואם יעלה שועל כמו שאומר שם טוביה המוני, מה פתאום? אין תקנה לבניין הזה, הרי שועלים כמו מגילת איכה יעלו ויזלזלו בחומה הזאת, לא יצליחו בכלל. ושמואל הכהן מסביר, מה היהודים האומללים האלה עושים? הם יצליחו לשים את המעזיבה, את התקרה בסיום הבנייה? או בכלל מישהו יעזור להם? לעזוב מלשון עזוב תעזוב אמו? והיזבחו, וכי יזבחו זבח שמחה בהשלמת הבניין העלוב הזה? מה, הם בכלל יחלו ויחל משה? הם יספיקו לגמור? לא, ואז נחמיה מתפלל לקדוש ברוך הוא. שמע אלוקנו כי היינו בוזה, והשב חרפתם אל ראשם. תנה אותם לביזה בארץ שביה, ואל תחס על אבונם וחטאתם מלפניך. אל תמחה אלוקים כי הכעיסו לנגד הבונים. ואיך מצליח נחמיה, פסוק אחרון? ונבנה את החומה ותיקשר כל החומה עד חציה. ויהי לבעם לעשות. איזה דבר גדול נחמיה מצליח. שימו לב על הדרך של נחמיה. יש כאן סדרת פסוקים, אני לא אקריא אותם, אבל אתם רואים שהוא תמיד משלב בין התפילה אל אלוקי השמיים שמפורטת בפרק א', לבין פסוקים, פרק ד' ופרק ה', ונעמיד משמר בכל אשר עשיתי על העם הזה, וזוכרה לי אלוקיי לטובה, וזוכרה לי אלוקיי לטובה, ביטחון בקדוש ברוך הוא והשתדלות של נחמיה, באמת הוא דוגמה שממשיכה את דוד ועוד גדולי ישראל לכבוד ולתפארת. מה המטלה הפעם? תחשבו בבקשה וטענו, מהו לדעתכם המניע להתנגדויות מבית לתוכנית הבנייה והשיקום של ירושלים על ידי נחמיה? ומה המניע להתנגדותם של צרי יהודה? מדוע ראה להם רעה גדולה? מדוע? מה אכפת להם? הם מחוץ לאזור של יהודה, של יהודה שחזרו לארץ יהודה ובנימין. מה הם רצו? מה האינטרס שלהם? והאם גם בימינו מתמודדת מדינת ישראל מבית ומחוץ עם התמודדויות מן הסוג שחווה נחמיה? הביאו דוגמה או הביאו דוגמאות כאלה או אחרות. בהצלחה.